כן. ברית שלנו אחת ביחידה. הנה אנחנו מסיימים עוד שנה טיולים נפלאה. עוד שנה של יופי, יופי של ארץ וטבע, יופי של חברות. עוד שנה של התרגשויות מכל מה שצומח, מתעופף או פורח. השושן הצחור והאדמונית, הסלמנדרה והגירים. המעיינות, המערות, הנופים, כל טיול הוא מיוחד. בכל טיול מושקעת מחשבה וכוונה, קצת גיאולוגיה, תיאולוגיה, ואפילו מטבעולוגיה. משבעולוגיה, סליחה. לא הבנתי למה הכוונה. ריאנוס בכבודו ובעצמו עשה אצלנו היסטוריה. עכשיו אני מבין מה ריאנוס עושה, לא הבנתי. עירית, אנחנו מאחלים לך קודם כל בריאות איתנה. ותמשיכי בכיף במסעותייך ותגליותייך, ומאחלים לעצמנו עוד המון שנים של טיולים אחרייך. תודה לך עירית, ותודה לכל אלה שתורמים מעצמם וזמנם ויוצרים ביחד את חברותנו הנפלאה והמיוחדת, חבורת המטיילים בעקבות עירית.